פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. אחרי השבת, בשביעי לאוקטובר, כשהתבררו ממדי האסון, החלה ממשלת ארצות הברית להראות שאכפת לה מאיתנו, וזה חימם את הלב, בעיקר לאלו שלא מכירים את ההיסטוריה. למה דווקא אותם? כי רק בגלל שהם לא מכירים את ההיסטוריה, הם נוטים להאמין שהאמריקאים עומדים לצידנו ושופכים עלינו כסף ופצצות. בגלל שהם אוהבים אותנו, ובגלל שהם מאמינים שאנחנו חולקים איתם את אותם ערכים. לכן, אם הם כן היו מכירים את ההיסטוריה, הם היו יכולים ללמוד ממנה שהאמריקאים לא עומדים לצידנו בגלל שאנחנו הטובים, אלא רק בגלל שלעת עתה זה משתלם להם. ואם אתם לא מאמינים, אז הנה כמה נתונים שיעזרו לנו להחליט. בתקופת השואה, החל מנובמבר 1942, כבר היה בידי בנות הברית מידע מדויק ואמין על תוכנית הגרמנית להשמדת יהודי אירופה, אבל למרות זאת, במשך 14 חודשים הנשיא רוזוולט לא נקף אצבע כדי להציל את היהודים ולעצור את ההשמדה, ואפילו התקציב של הוועד לפליטי מלחמה שהוא נאלץ להקים בעקבות לחץ ציבורי רק לקראת סוף המלחמה, מומן על ידי ממשלת ארצות הברית רק בעשרה אחוז, כשאת התשעים הנותרים מימנו ארגונים יהודיים. רוצים עוד נתון? בבקשה. לכל אורך תקופת השואה, כשהיהודים לחצו על ממשלת ארצות הברית לפגוע במחנות הריכוז וההשמדה, האמריקאים טענו שהם לא יכולים להפנות כוחות למשימה החשובה הזאת, כי זה פוגע במאמץ המלחמתי הכולל, אבל כשבנות הברית ינצחו את הנאצים, ממילא גם היהודים ינצלו, אם הם יישארו בחיים עד אז כמובן. נשמע טיעון הגיוני, נכון? אז זהו, שלא. למה לא? כי אם זה באמת כך, והאמריקאים אוהבים אותנו, הם היו עושים למעננו את כל מה שלא מסכן את המאמץ המלחמתי, נכון? אם זה נכון, תסבירו לי אתם איך זה מסתדר עם העובדה שבין השנים 1942 ל-1945, הורשו להיכנס לארצות הברית רק 21 אלף יהודים שהם עשרה אחוז בלבד ממספר הפליטים שהיה מותר להכניס לארצות הברית על פי חוק. אם הם אוהבים אותנו, איך זה ש-90 אחוז שהיו מאושרים להגר לא היגרו? אם הם אוהבים אותנו, איך זה כשיהודי ארצות הברית ביקשו לשלוח שני טון תה ליהודים הרעבים בגטו ורשה כדי... שיספסרו בו בשוק השחור ויקנו לחם, האמריקאים התנגדו בגלל החוק שאוסר על מסחר עם מדינות אויב. אבל כשהיוונים היו נתונים תחת הכיבוש הנאצי והיו בסכנת רעב, אמריקה שסרבה לאותה בקשה כשהיה מדובר ביהודים, שלחה ליוונים מאות טונות של חיטה, למרות שהיה מדובר בניגוד לחוק האוסר על מסחר עם מדינות אויב. למה אותה ארצות הברית שכעת מדברת איתנו על מחוות הומניטריות ועל הפסקות אש, לא התעניינה במחוות כאלה כשהיה מדובר ביהודים שעומדים להשמדה? והנה עוד נתון. למה בשנת 1938, כשאלף פליטים יהודים מגרמניה שהו על סיפונה של האונייה סנט לואיס, כשהייתה כבר בדרכה חזרה לגרמניה הנאצית, אחרי שלא נמצא בעולם, ולו מדינה אחת שתואיל בטובה להעניק להם מקלט הומניטרי, בכל זאת סירב הנשיא רוזוולט לאפשר להם לרדת בחופי ארצות הברית בטענה שהדבר מנוגד לחוק, ושאם בכל זאת יאפשרו להם לרדת, זה יהיה על חשבון אלו שממתינים בתור בגרמניה לקבלת ויזות לאמריקה, ושביניהם יש גם יהודים, ולכן זה מעשה בלתי מוסרי בעליל. הבנתם חברים? לטבוע ממדינת ישראל מחוות הומניטריות שיגבו חיי חיילים, זה מותר וזה הומני, אבל כשארצות הברית נדרשה לאותן מחוות ממש, היא ידעה לומר לנו, מתוך אהבה ודאגה כמובן, דונט. וזאת גם כשהם ידעו שהדונט שלהם שולח אל מותם הוודאי את נושאי הסנט לואיס. אז אולי עליהם אי אפשר לסמוך, אבל אולי על דעת הקהל האמריקאית כן. אז זהו, שאם נלמד היסטוריה נגלה שעליהם אפשר לסמוך עוד הרבה פחות. בשנת 1938, כשיהודי גרמניה עוד היו יכולים להגר ממנה, נערך סקר דעת קהל בארצות הברית, ובו נשאלו אזרחי ארצות הברית האם ראוי לאשר לעשרת אלפים ילדים יהודים להיכנס לארצות הברית למרות שהדבר אינו כלול במכסת ההגירה. התשובה של 66 אחוז מהאזרחים האמריקאים שנשאלו הייתה, נכון, don't. ועוד דבר שאנחנו נוטים לשכוח, זה אולי נשמע מוזר, אבל בימי השואה, בין 1939 ל-1945, כשהאנטישמיות בארצות הברית הייתה בשיאה, אף אחד לא הזכיר את המונח מחוות הומניטריות, באותם ימים כשבתי קברות בארצות הברית חוללו ובתי כנסת הושחתו, האמריקאים שתקו, הם שתקו גם כשצלבי קרס וסיסמאות אנטישמיות רוססו על רכוש יהודי, לא באירופה הכבושה, בארצות הברית. הם שתקו כשהאלימות נגד יהודים גאתה, בעיקר בניו יורק ובבוסטון, וגם כשבוושינגטון הייטס חוללו כמעט כל בתי הכנסת, האמריקאים לא הוציאו מילה. אם תרצו לחוש את האווירה של אותם ימים כנגד היהודים בארצות הברית, אז הנה לכם חיקוי להמנון הנחתים שהיה מאוד פופולרי בארצות הברית בתקופה שבה תעשיית ההשמדה באירופה הייתה בשיאה, וכך נכתב בשיר המעודכן, ואני מצטט: על חופה קוני איילנד, איש הגה יהודי כשר עומד. באות הניצחון וי, אלי ים שולח הוא מבט ושר. שילכו כל השוטים הנוצרים להילחם ביפנים. במדים שאנו היהודים עשינו בשבילם. קדימה אלי קרב את הנוצרים חדלי האישים נשלח וכשאיתמו הקרבות ויבוא הניצחון אנו היהודים נזכה בכל המשרות. ועוד דוגמה, במנשר שפורסם בכל רחבי ארצות הברית באותם ימים ממש נכתב כך. האמריקאי הראשון שנהרג בפרל הרבור ג'ון הנסי. האמריקאי הראשון שהטביע ספינה יפנית קולין קלי, האמריקאי הראשון שהטביע ספינה בטורפדו, ג'ון בקלי, גיבור, גדול גיבורי המלחמה באוויר, אוהייר. האמריקאי הראשון שנהרג בגואדל כנל הוא ג'ון אבריין, והאמריקאי הראשון שזכה בארבעה צמיגים חדשים הוא אברהם ליפשיץ, יהודי כמובן. לכן חברים, אם אתם בונים על זה שהאמריקאים יעמדו לצדנו כשנזדקק להם בגלל שהם... אוהבים אותנו ודואגים לנו כי אנחנו הטובים או כי אנחנו חולקים איתם את אותם ערכים. זה רק כי או שלא למדנו היסטוריה או שכחנו אותה. כי מי שלומד זוכר, ומי שזוכר לא שוכח, ומי שלא שוכח גם לא סולח, כי הוא מבין שכל מה שעושים כעת האמריקאים זה לא למעננו אלא למענם. זה בגלל שלעת עתה האינטרסים של אמריקה שלובים בשלנו. זה אולי נשמע לכם קצת קטנוני, אולי גם קצת מיושן, אולי זה גם לא ימצא חן בעיני אלו שלאורך השנים האמינו שהישראלית תזכה לאותו יחס שלה זכתה היהודית, אבל בשבוע האחרון כשנפגשתי עם לוחמים וטייסים ושוטרים וגם אזרחים, הייתה בינינו תמימות דעים ביחס למשפט, אין לנו על מי להישען. למה? כי כולנו התפכחנו, אבל אם בכל זאת עוד יש מי שחושב שאנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים כי אמריקה מאחורינו ושיש לנו על מי לסמוך, גם הוא יגלה במוקדם או במאוחר וכנראה במוקדם שאמריקה לא נמצאת שם, היא לא תהיה שם בעתיד בדיוק כמו שמעולם היא לא הייתה שם, ושאם היא בכל זאת נמצאת כאן כרגע, זה לא כי היא דואגת לנו, אלא רק משום שלעת עתה זה מתאים לה. ועכשיו חברים, שאלה, האם הצביעות הזאת טובה ליהודים או רעה ליהודים? תלוי. אם אנחנו חושבים על זה כישראלים, זה רע מאוד, אבל אם אנחנו חושבים על זה כיהודים, זה כבר סיפור אחר לגמרי, וזה כתוב בפרשת השבוע. בפרשת חיי שרה, אחרי שהתורה מתארת את פטירתה של שרה, היא מרחיבה בפנייתו של אברהם אבינו לבני חטא כדי לרכוש את מערת המכפלה, שנאמר, ויקום אברהם מעל פני מתו, וידבר אל בני חטא לאמור, גר ותושב אנכי עמכם, תנו לי אחוזת קבר עמכם, ואקברה מתי מלפני. בני חטא שומעים את הבקשה של אברהם אבינו, אבל מסכימים לתת לו את המערה רק בחינם, שנאמר, ויענו בני חטא את אברהם לאמור, שמענו אדוני, נשיא אלוהים אתה בתוכנו, במבחר קברנו קבור את מתיך, איש ממנו את קברו, לא יכלה ממך מקבור מתיך. ושוב, במקום לשמוח על רוחב הלב של בני חטא, אברהם מסרב לקבל מהם את המתנה, ומבקש לקרוא לעפרון החיטי כדי לקנות ממנו את המערה בכסף מלא. ואז, רק אחרי שעפרון מסכים, אברהם משלם לו תבין ותקילין וקובר את שרה. וכאן, עולות חברים כמה שאלות. למה אברהם מתעקש לשלם עבור מערת המכפלה למרות שבני חטא מבקשים לתת לו אותו? חינם אין כסף. למה גם כשעפרון מציע לו את המערה במתנה, הוא שוב מסרב? הרי אברהם אבינו היה איש חסד. איש חסד זה לא רק מי שיודע לתת לאחרים. איש חסד זה מי שגם יודע לקבל מהם. ואם הם רוצים לתת לו את המערה בחינם, בגלל שהוא אדם חשוב ומפורסם, הרי יותר משהם עושים איתו חסד, הוא עושה איתם. אז למה בכל זאת לסרב? והתשובה פשוטה. אברהם סירב לקבל מתנות מעפרון ומבני חטא משתי סיבות. אחת בגללם ואחת בגללו. בגללם, כי אברהם אבינו שהיה עמוד האמונה בה השם ידע, שאם אומות העולם שסוגדות לאלילים מעשי ידי אדם מבקשות לסייע לאיש האמונה ועוד בחינם, זה לא משום שהן מכירות באלוהי ישראל, וגם זה לא משום שהן מכירות בגדלותו. אם הן בכל זאת מסייעות לעם ישראל, זה רק משום שהן מבקשות להוכיח לעצמם שעם השם זקוק לעם האלילים. זה רק משום שהן מבקשות להוכיח לעצמם שהאמונה שלהם נכונה יותר. עובדה, אפילו אברהם העברי המאמין בהשם זקוק לחסדים שלהם כשהוא מבקש לקבור את אשתו. לכן אברהם סרב. כדי שלא יתחלל שמו של הקדוש ברוך הוא בעיניהם. ובגללו למה סרב? משום שאברהם ידע שכשהמאמין בהשם מקבל מתנות מעובדי אלילים ונעזר בהם, זה משפיע גם עליו. זה גורם לו להישען עליהם במקום על הקדוש ברוך הוא. זה גורם לו להתבלבל ולחשוב שאולי אפשר להסתדר בעולם גם בלי הקדוש ברוך הוא. לכן אברהם התעקש לשלם. הוא התעקש... כדי לחנך אותנו, כדי ללמד שכשעם ישראל בצרה ואומות העולם מתייצבות כדי לסייע לנו, זה לא רק כדי לקבל תמורה, זה בעיקר כדי להוכיח לעצמם שאנחנו לא עם השם, שאנחנו זקוקים להם ושבלעדם אין לנו עתיד. הוא מסרב כדי ללמד אותנו שאם האמריקאים מתייצבים לצידנו, זה לא כי הם החלו לפתע להאמין בעליונות אמונת עם ישראל, להפך. לכן חברים, במקום להתאכזב כישראלים מהצביעות של ידידינו האמריקאים, כיהודים אנחנו צריכים לשמוח עליה. למה? כי הצביעות הזאת מאפשרת לנו לזכור שאם אנחנו בכל זאת רוצים להתקיים כאומה, אנחנו צריכים לפנות אל אלוהי השמיים ולא להישען על אלילי בשר ודם. ועוד נקודה לסיום. בשנת 1945, ממש לקראת סיומה של מלחמת העולם השנייה, התברר לאמריקאים שבתוך המובלעת הגרמנית בצ'כוסלובקיה, שעוד לא נכבשה, מצויים סוסי ליפיצן נדירים. האמריקאים שחששו מאוד שהרוסים שהיו רחוקים בסך הכל 60 קילומטר מהם ישחטו ויאכלו את הסוסים כשהם יגיעו אליהם, תכננו את מבצע קאובוי כדי להציל את הסוסים ממוות, והסיתו כוחות שנשלחו לקרב מול הגרמנים כדי להציל את הסוסים. אז לפני שאתם כועסים על האמריקאים שבעבור יהודים לא הסכימו להסיט כוחות ולסוסים כן, אולי כדאי שתקשיבו לדברים שאמר הרב ברלין זכר צדיק לברכה לסנטור הדמוקרטי וגנר מהמפלגה הדמוקרטית בשנת 1943 בעיצומה של השמדת היהודים באירופה וכך הוא אמר לו, ממש במילים האלה: אילו נטבחו סוסים כמו שנטבחים יהודי פולניה הייתה קמה בארצות הברית צעקה גדולה לפעול נגד התאכזרות כזאת לבעלי חיים. הבנתם? אז במקום לכעוס על הצביעות הזאת, אולי למרות הכל ניתן בכל זאת לראות בה גם צד טוב. למה? כי הצביעות הזאת מלמדת שאומות העולם עדיין רואות בעם ישראל את עם השם, ולכן כל כך קשה להם לנהוג בעם השם כמו שהם נוהגים בבעלי חיים. שבת שלום. פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.